שלום, שמי טל אלוני רוזן, אני דוקטורנטית בתחום השיווק ההתנהגותי, והיום אני הולכת לדבר על הנושא של תדירות פעילות הספורט או הפעילות הגופנית בקרב ילדות בגילאים 6 עד 12. מי מאיתנו לא חלם או חלמה לקום מחר בבוקר ולהתחיל לעשות כושר? אולי אפילו נרשמתם לחדר כושר ו... כלום לא קרה. כשזה נוגע אלינו, זה קל לאכזב את עצמנו, אבל כשזה נוגע לילדים שלנו, יש לנו כבר שאיפות אחרות. מי מאיתנו לא רוצה, או רוצה שהבת שלו תעשה פעילות גופנית באופן קבוע. ואולי אצלכם בבית זה בכלל ההפך. אולי אתם קמים כל בוקר בחמש, שוחים, רצים, עשיתם מרתון, והבת שלכם בת העשר לא מרימה את העיניים מהמסך. בגילאים הצעירים, 6 עד 10, אפילו 11, לנו ההורים עוד יש איזושהי יכולת השפעה על החוגים של הפעילות הגופנית שהילדות שלנו והילדים שלנו עושים. אבל החל מגיל 12 עולה שיש נטישה משמעותית של ילדים וילדות, נערים ונערות, את כל חוגי הפעילות הגופנית שלהם, ובקרב נערות הנטישה היא דרמטית ומשמעותית הרבה יותר. לפיכך, לא ממש אפתיע אתכם ואגיד, שמהנתונים של משרד התרבות והספורט עולה שמעולם לא נחצה הקו של 23 אחוזים בקרב הספורטאיות התחרותיות, מכלל הספורטאים והספורטאיות התחרותיות במדינת ישראל. כלומר, פחות מרבע ספורטאיות תחרותיות הן נשים, על אף שחלקנו באוכלוסייה הוא 51 אחוזים. מחקרים מזמן הוכיחו שקיים קשר הדוק בין פעילות גופנית לבין ירידה בתחלואה בגילאים המבוגרים, פעילות גופנית תורמת לחוסן נפשי, פעילות גופנית תורמת לשביעות רצון מהחיים, פעילות גופנית תורמת להורדת סטרס. אגב, מחקרים גם הוכיחו שחברה שוויונית יותר תורמת לתוצר לאומי גולמי גבוה יותר, וחברה פרודוקטיבית יותר. אם כך, זה לא ממש יפתיע שמדינת ישראל בחרה להשקיע בתחום הספורט ובתחום ספורט ילדות ונערות בפרט כבר לפני יותר מעשור. פרויקט אתנה, פרויקט לקידום ספורט ילדות ונערות, הוקם כבר יותר לפני מעשור במטרה להביא לחברה שוויונית יותר דרך הספורט כמגשר חברתי ותרבותי. בבחינה של יותר מעשור של הפעילות של הפרויקט, עולה כי על אף ההשקעה הלא מבוטלת של המדינה, וגם על אף ההצלחה של המותג, הפעילות הזו לא תורגמה בסופו של דבר לכדי כמות של ספורטאיות תחרותיות בשטח. למה? זאת בדיוק השאלה שאנחנו שואלים. הרי אם המדינה השקיעה כספים לא מבוטלים ב... לשכנע אותנו שנכון לנו לחגור מאחור ונכון לנו להפסיק לעשן, הרי זה איך שהמדינה שהשקיעה לא מעט כספים בתחומים כאלה והצליחה, איך היא לא הצליחה בתחום הזה? כחוקרת של שיווק התנהגות, בדקתי בשנה האחרונה בדיוק את התחום הזה, אבל בחרתי לבדוק אותו טיפה אחורה. בדקתי ארבעה גורמים אפשריים שיכולים להשפיע על כמות התדירות שילדה בת 6 עד 12 עושה. אז בחרתי ארבעה דברים אפשריים, כשהראשון בהם היה, לא פלא, עמדות. האם עמדות שליליות משפיעות בדרך זו או אחרת על התדירות שילדה בגילאים 6 עד 12 עושה פעילות גופנית. גם ראינו דוגמה לעמדה שלילית שכזו לא מזמן בתוכנית הישרדות, כשמתחרה כינתה את ירדן ג'רבי שלנו, האלופה בשם בחורילה. גורם נוסף שבדקתי היה מוטיבציה בקרב הילדה. האם מוטיבציה או היעדר שלה משפיע באיזשהו אופן על התדירות שבה היא עושה ספורט? ובכן, אנחנו יודעים שבגילאים 12 ומעלה, פחות או יותר, יש משמעות לכל עולם הרשתות החברתיות, אבל בגילאים 6 עד 12, הנראות של איך אני נראית או איך אני נראה ברשתות החברתיות, לא מתורגמת לכדי מוטיבציה בגילאים האלה. אם כך, שני תחומים שבדקתי אינם מהווים שום גורם השפעה על התדירות שילדה עושה. בחרתי ללכת אל התחום שלי, שיווק ופרסום. בדקתי האם הימצאות של נשים, ילדות, נערות, בפרסומות לספורט, או דמויות חיקוי כאלה ואחרות, משפיעות באיזושהי אופן על התדירות שילדה או נערה עושה ספורט. יותר נכון, ילדה, גילאי 6 עד 12, וגם כאן, התשובה היא לא. אז מה כן? ובכן, גבירותיי ורבותיי, התשובה היא התדירות שבה ההורים עושים ספורט. או יותר נכון, פעילות גופנית, כי ספורט זה כבר משהו גבוה יותר. וכאן תופתעו לשמוע שהורה או הורה, אמא או אבא, שעושים יותר מארבע פעמים בשבוע, אין לזה שום השפעה על תדירות הפעילות הגופנים, הגופנית שהילדה עושה. באותה מידה תשמחו לשמוע שגם הורה, אימא או אבא, שעושה פעילות גופנית פעם ב-, גם לזה אין השפעה. איפה כן יש השפעה? דווקא בתדירות של פעם עד פעמיים בשבוע. בתדירות של פעם עד פעמיים הממוצעת בשבוע נמצא קשר מובהק וישיר שתורם להעלאת הפעילות הגופנית בקרב ילדות בגילאים 6 עד 12. בשנים האחרונות אנחנו מפוצצים ושומעים המון מושגים מעולם השיווק כמו טרנספורמציה דיגיטלית, גוגל אדס, יוטיוב, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, כולם נכנסו לחיים שלנו והפכו לחלק מאוד משמעותי שנדמה שהם היו שם במשך שנים. אבל התחושה שעולה לפעמים היא שמרוב עצים לא רואים את היער. ושכחנו כאנשי שיווק לשאול אולי מה מניע את הצרכן. אולי נדמה שמדינת ישראל בחרה להשקיע בקמפיינים יפהפיים לגילאים הצעירים, אבל היא הייתה אולי צריכה לפנות אל הקהל הבוגר יותר, אל ההורים שלהם. אולי כמדינה אנחנו צריכים לשכנע את ההורים לעסוק בפעילות גופנית של פעם עד פעמיים בשבוע, וכך הילדות שלנו יצאו ויעשו גם כן פעילות גופנית ויחיו חיים בריאים יותר. נדמה לי שהשאלות כרגע נשארות בלי הרבה תשובה, אבל כמו שהצלחנו בקמפיינים של מניעת עישון, וכמו שהצלחנו בקמפיינים של חגירת חגורות ומניעת ושתי... שתייה ונהיגה, נדמה לי שאם נשקיע בכיוון הנכון ונשאל את השאלה הנכונה של הצרכן, מה אתה או את צריכה, הרי שנשיג כאן חברה בריאה יותר, פרודוקטיבית יותר, ולכו תדעו. אולי גם שוויונית יותר. נראה לי שהכוח נמצא בידיים וברגליים שלנו, ההורים, תרתי משמע. תודה רבה.